תת אלוף במילואים צביקה פוגל, מזמן לא דיברנו, לשעבר ראש מטה פיקוד דרום, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אני רואה שאתה מתגעגע אליי. מעט לעט, תגיד, איך אתה רואה את המצב נכון לעכשיו? בוא אני אתן לך את הכותרת ישר להתחלה כדי שיהיה לנו על מה לדבר. אם אני הייתי הרמטכ"ל, הייתי מודיע הבוקר לראש הממשלה, או שאתה נותן לי לנצח, או שתחפש קישוט אחר. אני להמשיך להוריד בניינים וערמות חול, לא מוכן. לא בשביל זה באתי ועשיתי את כל הקריירה הצבאית שלי, ומתחילת תפקידי אני מדבר על איך מנצחים. כלומר, יום העצמאות, יום הזיכרון, האירוויזיון, אתה מוותר על הכל ואומר אני הולך, איך אומרים, חרבו דרבו, עד הסוף, שם לזה סוף פעם אחת ולתמיד. טוב, עד שלא תהיה הכרעה צבאית ותודעתית מבחינתי, אין הסדרה, אין הבנות, אין שקט, אין אכלה, גם במחיר של פגיעה בצום, בתקסים, בחגיגות ובפסטיבלים. מספיק, מגיע לתושבי מדינת ישראל לחיות פה בשגרת חיים נורמלי. תגיד לי, איפה יש בעולם מדינה שמוחזקת בני ערובה על ידי רקטות של ארגון טרור שהפך להיות מדינה? אין מקום כזה. אנחנו מתעלמים מזה, אנחנו מחפשים את כל התירוצים, איראנים, ג'יהאד, תשקושים, סיפורים. יש לידינו, חי לידינו, אויב, שה-DNA שלו אומר כל הזמן, אנחנו מחפשים כל דרך איך לגרש מפה את הישראלים, איך לפגוע בהם, איך להרער את רוחם ואת האמונה שלהם בצדקת הדרך, והם מצליחים. מה זה הסדרה? הסדרה זה כתב קנייה. סליחה, אני לא מוכן לחתום על כתב קנייה. אין דבר כזה שאין שובה אבל זה מה שישראל שיתרון. עושה נכון לעכשיו, כל פעם אבל, שמגיע, אבל רק שנייה, כל פעם שמגיע ממצרים מסר, והרי ראשי הנחש נמצאים שם בקהיר, מגיע מסר של בוא נשים לזה סוף, רוצים הרגעה, ישראל בינתיים אומרת, אנחנו לא מנהלים מסע ומתן על הרגעה. תגיד, העלית אותי בשביל שאני אצטט את הגורמים הקיימים היום, אני אומר לך מה צריך לעשות, היום במקום לספור 200 בניינים שהופלו, היה צריך לספור 1,000 ראשים שחוסלו, מהג'יהאד, מהחמאס, מכל מקום אחר. תקשיב טוב, שרון, הגדרת מטרה שראש הממשלה והקבינט המדיני-ביטחוני צריך להגדיר לזרועות הביטחון, שהחמאס או מסיים את שלטונו או דגל לבן. התנאי לחיות ברצועת עזה בשקט ושאנחנו ננצור את האש הוא פירוז מוחלט של הרצועה, החזרת הגופות של החטופים שלנו, אין יותר צעדות הפגנה ובלונים, והיציאה מהרצועה היא בחסות מצרים בלבד. מספיק, כולם פה חוגגים. אז מה אתה מבין שנתניהו לא מבין, שכוכבי לא מבין, שהשבק לא מבין? הרי כל גורמי הביטחון מציעים לנהל את המשבר הזה בצורה קצת יותר שחלטנית. אומרים לנתניהו, כאילו, חכה. כאילו אני עושה את זה בטיפשות עכשיו. לא, אתה מדבר נורא חזק מהבטן, וזה לגיטימי אני לגמרי. אני לא מדבר מהבטן, סליחה. אני מדבר מהמקום שבו אני מסתכל על העתיד, ולא על היומיים הקרובים. אני לא רוצה מלחמה, אני לא רוצה שמות נוספים על לוחות השיש, שלא לך שום ספק, אבל אני גם לא מוכן להמשיך לסבול כל שנתיים או שלוש סבב, הסלמה, כל אחד נותן לזה כינוי או שם אחר. די, אני מוכן לשלם את המחיר היום, כדי לנצח ולהביא לפה 50 שנה של שקט. זה כל מה שאני רוצה, ולדוגמה, אני גם מוכן בגילי המופלג להיות הראשון לוחמים, למרות שאני לא בדיוק החירניק הכי גדול שיש, אבל אני מוכן להיות שם. למה? כדי להבטיח לנכדים שלי מדינה שלא חיה כל בוקר על החרב ועל המלחמה, אלא איך מקיימים הסכם שלום ואיך חיים פה בצורה נורמלית, עם שגרת חיים ראויה. זה כל מה שאני רוצה. הם חושבים על הטוסיק שלהם, הם חושבים על איך על הגב שלהם לא נרשמים נפגעים והרוגים, ואני מבין את זה, אבל אני לא מקבל את זה. ומה תגיד למי שיגיד לך שאתה משחק לידיים איראניות, כי בדיוק האיראנים רוצים לגרור אותנו עכשיו למערכה, שאנחנו בטיימינג לא מספיק טוב לזה, בגלל אירועי יום הזיכרון, יום העצמאות והאירוויזיון? א', אני לא משחק, ב', אני לא מסתכל על הידיים ועל האינטרסים של אף אחד, רק של מדינת ישראל. שרון גל, הגיע הזמן שאנחנו נחגוג עצמאות לא במנגלים ולא בכיכרות, אלא באמת נהיה עצמאים, באמת נוכל לחיות פה בשגרת חיים נורמלית. יש מסביבנו יותר מדי אוהבים שמסתכלים איך אנחנו מגיבים עכשיו. תאר לעצמך שעכשיו גם נסראללה בפיקוד איראן היה מחליט גם הוא לתקוף את מדינת ישראל. הרי היינו מדברים אחרת. בואו ננצח ונראה לאויבים מסביבנו שוואלה, אנחנו יודעים לשלם את מחיר הניצחון. שמע, דברים חזקים.
אני פה בשביל זה. אני לא, אני מאמין לכל מילה שלך, ואתה מקבל פה תגובות מדהימות של צודק, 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 כל מילה זהב, פוגל צודק בהחלט, צודק, צודק. אבל אני רוצה להקשות עליך בכל זאת. הרי בראש המדינה עומד אדם עם הרבה מאוד ניסיון, והסביבה שלו היא גם סביבה מנוסה. אני מדבר על הרמטכ"ל כוכבי, שאתה מכיר אותו כנראה מהשירות שלך, נכון? הצטלבתם פה ושם? כן, כן, אני גם הייתי סמוך ובטוח שהוא באמת יעשה את מה שפתחתי איתך הבוקר, שהוא יבוא ויגיד לראש הממשלה, אדוני, אני פה בשביל לנצח. אז אני שואל אותך, היום שנכנסתי לתפקידי, אני אז אני שואל אותך, האם עכשיו לא הכי קל להגיד את זה? כי אתה יודע, אני במרכאות חמו מוח לא פחות ממך, ואפשר היה לצפות ממני לפתוח את השידור היום יאללה חבר'ה, מה קורה פה? כנסו. מצד שני, אני מתאר לעצמי שיש מגוון רחב של שיקולים בסיטואציה כזאת, כשאתה באמת צריך לקבל את ההחלטה. ואני שואל אותך אם זה לא פופוליסטי הבוקר, לא כביקורת, ולא כי אני חושב שאתה משחק אותה. אתה מאוד עקבי בקו שלך, וכנראה שצריך לעשות כבר משהו אחרת. אני שואל אותך, איך אתה אומר את זה בכל כך כזאת קלות, כשזה לא באמת קורה בפועל, למרות שיש איזו ציפייה שמשהו יקרה. אני אומר לך את זה בצורה הכי ברורה. הייתי שם ליד מקבלי החלטות, הייתי שם בשניים מתוך השלושת המבצעים האחרונים ברצועת עזה. ניהלתי את האש בעופרת יצוקה וניהלתי את האש בעמוד ענן. כן. ואני אומר לך שבכל אחת מהמקומות האלה הייתה לנו את ההזדמנות להכריע את החמאס. ומאינטרסים... בכל אחת מההזדמנויות האלה הייתה לנו אפשרות להכריע את החמאס. נכון, ולא עשינו את זה כל פעם מסיבה אחרת. עכשיו אני אומר לך, אנחנו פשוט לא יודעים לנצל את ההזדמנויות שיש לנו, אנחנו פשוט לא מסתכלים קדימה. זה בלתי אפשרי להמשיך במצב הנוכחי. אני מבין למה כולם מנסים לדחות את הקץ. אבל זה לא נכון לדחות את הקץ. למה מנסים לדחות את הקץ? כי לא רוצים רשימה נוספת של הרוגים ומשפחות שכולות. אני מבין את זה. אין הרי סיבה אחרת עכשיו. זה לא פה מדובר על איזה היבטים בינלאומיים. כל העולם רוצה לראות אותך מנסח. ואתה אומר בקושי רב הבוקר כבר אין ברירה. אני אומר את זה כבר תקופה ארוכה, וכל פעם שאנחנו נשוחח, לצערי הרב, הדבר שאני לא אוהב להשתמש בו, המחיר... יהיה יותר גבוה. תת-אלופו גם זה אומר כניסה קרקעית לעזה. זה אומר לפעול כך שבמשך תקופה, מרגע זה ואילך, עד הרגע שאנחנו נחליט להפסיק, אנחנו מורידים ראשים, לא בניינים, ראשים. כל ראש שמסתובב באזור... יש אבל ראשים בחוץ כרגע, שניהם מהבחירים נמצאים בקהיר, כל השאר נמצאים במחילות, במי תפגע. תגיד, אנחנו יודעים איפה יש פיר ואנחנו לא יודעים איפה הם נמצאים, האם המצב הוא כזה, אז בואו נפשוט את הרגל. רגע, מה אתה אומר לי בעצם, שמהניסיון המבצעי המצטבר שלך ויש לך המון, בסיטואציה כמו שאנחנו עכשיו, משהו כמו 48 שעות בתוך המהלך הזה, אם אני לא טועה, יש ראש פה ושם שצהל יודע איפה הוא נמצא והוא בר פגיעה. מהניסיון. אין לי ספק בכלל, כן, רק אנחנו לא רוצים את הנזק האגבי, כי אותו אחד נמצא עכשיו נניח מתחת לבית חולים שיפה. סליחה, אני מבין את הצורך ההומניטרי, אבל אני גם מבין את הצורך ההומניטרי של משפחתו של משה אגדי, זיכרונו לברכה, באשקלון, שנהרג הבוקר. גם את זה אני מבין. אז מה, אתה שואל אותי מה לעשות? כן, אני הייתי מוריד פצצה, טיל, משהו מדויק, יפה, מתחת לבית חולים שיפה. למה? כדי להרוג את מי שצריך להרוג, כדי שאנחנו נוכל להתחיל לקיים פה שגרת חיים נורמלית. די! אנחנו כל הזמן מגבילים את עצמנו. אנחנו עם כל עושים קווים אדומים לאויב, שמים קווים אדומים לנו. די! מספיק. ערכים ומוסר זה לא רק אל מול האויב, זה גם כלפי האוכלוסייה שלנו. בואו נדאג לעצמנו. מה אתה רוצה להגיד הבוקר למשפחתו של משה אגדי? אני תכף הולך לדבר עם אח שלו, אגב, אחרי הפרסומות. שלא היה לו אזור מרחב מוגן? זה מה שאתה רוצה להגיד לו? משה אגדי הייתה לו זכות להזדקן בכבוד במדינת ישראל, כמו לכל אחד מאיתנו, בוודאי לילדים ולנכדים שלנו. מספיק! אנחנו כל הזמן מתרצים לעצמנו למה לא. אני, אצלך, ובכל מקום שיתנו לי במה, אתרץ למה כן. ומוכן להיות הראשון שהולך שם. אוקיי. דברים ברורים, נחרצים ושזוכים להמון תגובות בשעה הזאת. תת אלוף במילואים צביקה פוגל, לשעבר ראש מטה פיקוד דרום. תודה.